שיוורון, זה לא דבר טוב. איך מתעלים על זה, כבוד הרב, מה עושים? אם אנחנו היינו יודעים, הבאים מצרימה, לא באים מצרימה, הבאים, ביחד איתם נכנסה גם האותה, גם השכינה נכנסה איתם. אם אדם היה יודע שעימו אנוכי בצרה, הקדוש ברוך הוא מתגלל למשה רבנו בסנה. מה זה סנה? מה זה סנה? קוצים. משה רבנו רואה סנה בוער. מדוע לא יבער הסנה? אסור ענה והראה את המראה הגדול הזה? מדוע לא יבער הסנה? והיום השם מנפשן נעליך מעל רגליך. מה זה היה? שכינה. יש אש בקוצים, אבל לא נשרפת. זה אש רוחנית. פילי פלאות, הוא הולך לראות. שואלים חז"ל, לא היה לקדוש ברוך הוא איפה להתגלות, לשכינה להתגלות רק בקוצים, אי אפשר קצת בוגנוויליה, קצת שושנים, ורדים, גלדיולות, משהו, מה זה? זה המקום של התגלות שכינה? אומרים חז"ל, רצה הקדוש ברוך הוא להראות למשה רבנו, אתה מתעונן על צרת ישראל, אל תדאג, גם אני שם, עימו אנוכי בצרה, גם אני בתוך הקוצים. מה אתה חושב? שיהודי סובל לקדוש ברוך הוא טוב, עימו אנוכי בצרה. רבותיי, זה עם כל יהודי, זה לא רק עם כלל ישראל, זה בכלל ובפרט. תבינו על מה אני מדבר. אח שלי, אתה לא לבד, הקדוש ברוך הוא נמצא איתך. יהודי אף פעם לא נמצא לבד. אתם זוכרים את אותו סיפור ואני אספר אותו מיליון פעם גם, וכל פעם שאני אספר אותו לפחות אני מקבל גם מצמרמורת. אז גם אם אני אתחזק מהסיפור הזה, זה מספיק. פעם מישהו הביא איזה כיתוב, זה דרך משל, כן? אז רק להמחיש לאדם עד כמה הקדוש ברוך הוא נמצא איתו. איזה אדם אחד מרים את העיניים לקדוש ברוך הוא ואומר לו, ריבונו של עולם, אני לא מבין אותך. כל הזמן הייתי רואה על החול ארבע פסיעות בחול שהייתי הולך, שתיים שלי ושתיים שלך. שתיים שלי, שתיים שלך, תמיד היית לידי. למה דווקא בזמן צרה עזבת אותי? היו רק שתי פסיעות, ריבונו של עולם, עכשיו אתה עוזב אותי? עכשיו אני הכי צריך אותך. כביכול. עונה הקדוש ברוך הוא לאותו האיש ואומר לו, בני, נכון, אתה צודק. ראית רק שתי פסיעות בחול כשהיית בצרה. אבל אתה התבלבלת, זה לא השתיים שלך, זה השתיים שלי. אתה יודע איפה השתיים שלך? הם אינם, אתה היית על הידיים שלי.